אנחנו כאן משחקים בסלנדר. הרגלתי שאתה מדבר, בבקשה, תדבר ממש. וולף הוא השחקן. אני בעד להוסיף קצת חושך לכאן. ואני ממש בעד להוסיף קצת חושך לכאן. אני בעד שתעצור שנייה, סגור שם את החלון מאחוריך. לא. כן, לא. כן. Are you scared? אולי טיפה. בלי, זו? לא, זה לא. ועכשיו אני אסתובב והוא יהיה פה איפשהו. לא, זה לא. שחק אתה. לא, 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 אתה בינתיים. מה שאתם רואים, המשחק מפחיד אנשים. אני אקרב את פנס וירוץ בחוש. זה משהו קרוב. זה אין שלי. זה המחשב שלך? מה שאני אומר כאן, שהבן אדם לא תחת השפעת אלכוהול. לצערו. איפה זה? המשחק אומר שאתה אמור להתחמק מהבן אדם. אני לא מתחבק בבן אדם, זה אני אמור לברוח מאוד. ומה שהוא עושה כאן, הוא מחפש אותו. אני לא מחפש אותו, אני מנסה למצוא פתקים. נהיה לי קר רבי, הדלקת נוזר. קר יותר. המזגן לא השתנה ממה שהוא היה. אני לא במעגלים או שזה נראה. יא טוי. פעם שנייה אתה עושה לי, חלאס. חלאס. אני אקבל לך אני הולך במעגלים. אתה מוכן לסגור את החלון? חדש שום חלומות. אתה מסגר איפה אני ומה אני עושה? סגור את החלון אבל לא רואים אותך. סגור את החלום. שהוא יוכל אותך. זוז. זה רק ממני אתה. בן אדם בשיא הפחד. רוצה לעשות את הפאוז הזה הרבה לפני? אני מתחיל מההתחלה עכשיו. רואה מה זה? לא, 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 לא. רק התחלתי את המשחק בינתיים, זה לא מפחיד. כן, שתזכור לאן אני הולך, טוב? אני ממשיך להתקדם. אוקיי, הבן אדם משחק בסלנדר. על העיקרון זה משחק מפחיד. בוא תנסה. חסר היגיון. הוא לא חסר היגיון. אתה אמור לאסוף 8 פתקים 8 פתקים, אכן. 8 פתקים שנמצאים על... שהשאירו אנשים קודמים שהוא רדף אותם. שאתה אוסף אותם בגלל? כדי שיהיו עדויות. כדי שלא תחשוב שאתה משתגע. הנה הפתק הראשון, עליו מצוירים עצים ויש גבוה בעצים. זה בערך כמוני כשאני ביער. על האש. אבל אני לא מנסה לאכול הוא מצא את הפתק הראשון. מתחיל להיות רעש מוזר. בדיוק. רעשים על חצים ונראה לי אני רואה את הכל. לא, אני עוזב. אני לא אכנס בדק. מה שאני מנסה להגיד, שהבן אדם לא תחת השפעת אלכוהול. עדיין. לא מצטער על זה מאוד. הבן אדם תחת השפעה רגילה. כרגיל.
אתה מבין? כדי שאני אראה משהו, אני צריך להתקרב למסך. אני לא רוצה להתקרב למסך שיקפוץ על איזשהו זין. הפנס הזה לא עוזר בשיט. can't run. אוקיי, אבל כותבים לי שאני לא יכול לברוח. 2 פתקים, עכשיו הסיכויים לפגוש אותו גוברים. כל פעם שאני אוסף פתק, הסיכויים לפגוש אותו גדלים. זאת אומרת שאי אפשר להגיע ל8 פתקים? אפשר. זהו. אתה עוד פעם עושה את זה, אתה ממשיך לעשות, אתה מפריע לי לשחק. אני אפסיק לשחק. השריר קופץ לפה, ואתה תרגיש שזה פה... כמו שאתם רואים, הבן אדם מפחד. פאק יו. המשחק כנראה באמת מפחיד. לא שלי יש עצבים. אתה לא רואה כלום. אפשר להוריד כלום. אי אפשר. נראה לי בא להיות טוב. ראיתי אותה לא. זה יש לי גם בחורה, ככה זה בחורה. אני מושג מה יש לך ביער הזה? אני מושג מה היא רוצה מעצמה? ואתה יודע שזה בחורה איך? אתה מפחד? כי אם זה מתקרב אליה או משהו כזה בורח, אז אני מתחיל לשמות כאלה כבדות והשאלה. אני לא רוצה להיכנס לפנייה לזה. זה חבט החר הזה. חבט החר המזורד הזה. כמו שאתם מבינים, כל דבר שעכשיו יכול לקרות, זה למשל שאני אקפוץ עליו, הוא ייבהל. זאת אומרת שאם למשל הבן אדם עכשיו יפנה, זה יכול להיות יהיה הוא, הסלנדר, הסלנדר גם יכול להופיע מאחוריו. הוא לא יכול בינתיים, רק שאני אעשה את זה 3 שעות. זאת אומרת שאסור לו יהיה להסתכל אחורה. לא אסור, אבל שלא. זאת אומרת שהוא צריך יהיה להיכנס לבניין כל עוד. אני רגיל שוטר. אני רגיל שיש לי רובה שאני יכול לראות בכל דבר שמנסה לקפוץ עליי. עכשיו את הסלנדר, אפשר אתה יודע מה? אני פורש, סתם, אני נמאס את זה. אני רואה שם איזשהו צל, זה לא זה. אבי, אתה עושה את זה פעם שלישית, זה מעניין. פעם רביעית, ואתה נופל על זה עוד הפעם. אבל זה פשוט הקטע הזה שצועקים עליך ו... מיכאל, אתה תחליף אותי לאלה. זובי. לא זה יותר מצחיק. מה מעוניין לקרות? זה לא שקורה משהו, זה פשוט אפקט ההפתעה כזה, אתה מבין? הוא קופץ עליך, הוא עומד מולך. וזהו. בוא תנסה, לא בחייאת. זה דורש זה לצעוק. לא, באמת, תנסה. שחק, אז בינתיים מצלמים אותך. אוי, יוטיוב. אני רק מוסר לכם שהסלנדר הזה הוא ילד זין. למה חשוב פה כל כך? כי הוא נמצא. אתה מאחוריי. לא רוצה להמשיך, עזבו אותי. לך. הוא מחליף אותי עכשיו. אתה הפסקת את הצילום! לא הפסקתי שם צילום, יאללה. שחק. כן, אנשים, בגלל הבן אדם המוגבל הזה. היי. בגלל הבן אדם המוגבל. תן לי לדבר. יפה. בגלל הבן אדם המוגבל הזה, אתם פספסתם כמה קטעים. אז נקצר לכם. פספסתם אותו. נבהל כשאני משחק בזה. אוקיי? ממש נבהל. תעיף את זה מהזין.
פספסתם אותי, מתחיל בפעם הראשונה משחק סלנדר והוא מפחד. אוקיי? הבן אדם לקח את הספרי שלי עם הריח טוב. אני יכול להריח את זה למה הוא השפריץ עליי. פספסתם גם את זה. כי אני קופץ עליו ומפחיד אותו כשאני משחק. פספסתם אותי, אוסף בפעם הראשונה את הפתק הראשון שלי, כמו שאתם שומעים עכשיו, יש לו רעשים. אני כבר עומד במשך חצי שעה בגלל המוגבל הזה שיושב איתי פה. אתם יכולים גם להבין אבי בדיוק מתכוון להמשיך לשחק, אני אמשיך לדבר איתכם. כן, להמשיך לדבר. עכשיו אתה צריך לשחק בצ'רנובל. די! אתה דפקט. היי יא בן! נזכור אתכם. אני אקח תודעות אחרת. תביא מים. לא אומר לך שמים, לך לשחק. אבל זה לא שחור. מה זה הקאטר הזה שם? עזוב את זה. מה זה הקאטר עכשיו? זה, אני מתכוון להכניס לזה מצלמה. מה זה היה פעם? טיבי. קח, תשים את זה בחזרה, תתקין. ואל תבזבז אותו. שחק. אתה איתי. לערך כל הדרך. כשאני אמאס. עד שהסלנדר יתפוס אותה. סבבה. שב. ביי ביי. אני סיימתי. לא, לא. הגיע תורך. אתה לא שחקת. הגיע תורך, תפס אותי. טוב. תגיד זין. רגע, איזה מסטיק לקחת? אתה לא מקולקל. אוקיי, אתם רואים מה יוצא לו מהפה? א', בוא. אז מה אומר ממש? יש לו בעיה. יפ. מה אתה מפגר? זהו. יאללה. תרים! אני ארים. אין זין. אין לי זיפים. עכשיו זוז. מה אתה עושה? זוז, ילדים זיפים. איכס! דרך אגב, אוי. אנחנו לא שיכורים. אוקיי. אנחנו לא שיכורים. אוקיי? ואנחנו ככה, כי אנחנו... אשכרה, אתה נמצא בשלושת. אני אמצא עכשיו ויודע מה לשתות. זה יהיה דומה ללימונדה. או למיץ תפוחים. כמו שאתם רואים, אנחנו בחולצות מטומטמות בשביל לעשות עוד סרטונים מצחיקים שיגיעו בהמשך. עוד סרטונים של... אנחנו עוד לא נספר, זאת תהיה הפתעה. מאוד נשב, מה אני רוצה לשב? מה העיפו את זה? קח, תפוס. ואני רק אמרתי, אנחנו כבר חצי שעה עומדים וכלום לא קורה לנו. חייב לפתוח את הפה שלי. אני אגרום לך לשחק, זה לא בסדר. אני זירקתי, צוחק. אתה לא שחקת זה. אבל אני לא מפחד מזה. היותר מצחיק מזה שאתה קופץ מזה. לקחת פתק אחד מזה. בוא תיקח עוד כמה פתקים. ישפך עליך קולה, חבל. פאק-יו. פתק ראשון. מצלם?
מצלם אוטומטי. יופי, גמרתי. לא גמרתי לך על שום דבר. אשכרה גם. מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? למה אחת אתה קופיץ על החסר? לוקח את כל הדורדרת שיש לך מבזבז עליך. אבל די, זה דורש! לא צריך, תנועה תהיה רציני. אם עוד פעם אם מישהו בעולם יגיד שאני לא רציני, בן אדם בן 40, וואלה, אתה רציני יותר מדי. כן, הופה, אנחנו מתקרבים אליו! לא עושה לדעת תפוס, כמו שאתם יודעים, או לא יודעים, אנחנו יכולים לדעת אם אנחנו מתקרבים... והנה הילד הזה עם הזיפים. אתה אמור לרוץ ממנו כמה שיותר מהר! נלחץ, רק. עכשיו אני יודע שהוא מאחורי. זאת אומרת שאסור יהיה לך לחזור אחורה. רק אם אני אלך במעגלים. הוא מתקרב. אני אמור עכשיו לעשות את זה כאילו. זוכר שאחרי זה יש לנו עוד מלא לעשות והשעה כבר 2! אני בשלוש צריך ללכת. מה? אני בשלוש צריך ללכת. אתה יכול למצוא זה ב3. לא, אני צריך ללכת. אתה לא הולך. אתה לא הולך. אתה לא הולך. יש לך ברירה. יש לך ברירה. החנויות נסגרו, אצלי מדפיסים. לא, יש לי זה. אגב, עכשיו כן, בסוף אז איפה הילד הזה עם הזיפים? אתה רוצה שאני אדפיס את זה? אז אתה... תגיד לי יותר טוב איפה הילד. זה אפילו לא הייתה הפחדה, אז אני לא יודע. חשבתי שאני נחנק אותו פשוט. עופר, אתה לא שיחקת. בליאל, הקפתי את כל השטח פה. כן. לא. גם עכשיו לא. נראה שאתה עכשיו. זה לא הבא. איפה הוא? לא, פשוט ראיתי שזה מטשטש. הוא מתקרב אליי, הוא רודף אחרי בזמן. הוא רץ לכיוון שלו. אני לא רציתי כמו שהוא מאחורי הגב שלי. זה הקטע, כאילו. ראיתי אחד שאמר שכאילו אפשר לתקוע אותו אם אתה כאילו מסתכל עליו, אבל מתחבא אחרי עץ. מאחורי עץ. לתקוע? לתקוע אותו, כאילו שהוא לא יכול לעבור. משהו יודע להגיד את זה. לאן אני הולך? מה אני עושה פה? איפה השאלה חשובה איפה החיים? איפה לשחק בזה? לא עושים איזה שהוא משחק או משהו. נראה לי זה מה שאנחנו עושים. דרך אגב, זה מה שחשבתי, אולי ככה לצלם, כאילו, פה למטה רואים אותנו, על כל המסך זה המשחק, ורואים כאילו אותנו כשאנחנו מדברים פונים גם למצלמה, לאנשים בבית. יש לנו סוד. יש פה הרבה עצים. תמשיך לעשות את זה, זה פשוט לא בסדר.